אז מה אנחנו מציירות? ספרי את הסיפור. לא. אנחנו מציירות עכבר. למה? את לא רוצה להיות בסרטון לספר למה? זה סיפור מצחיק. אז היה לי... איך קוראים לזה? חולדה. היה לי חולדה בגן ואנחנו מציירות עכבר. אוי, איפה החולדה הייתה? בשירותים. מגעיל, מה עשיתם? הוצאתם אותם מהגן? די. לסגור כבר את הסרטון או להמשיך? לא, צריך להיות ארוך. ארוך? את רוצה לדבר עוד משהו? לא. לא. רק... שלגמור את זה. אבל זה המון זמן עכשיו מצלם. לא בטוח שיהיה מספיק מקום בטלפון. באדו. טוב, אני צריכה לסגור לו שמה את ה... אבל אני עושה פה סרטון שאני מציירת עכבר, ואם שלי הלכה לסקול. אחר כך. תנו לייק. מלא לייקים. לאדום. את רואה שהם רואים את זה? לא, הם לא רואים את זה עכשיו. אני צריכה לשים את זה ביוטיוב כדי שהם יראו את זה. לא, אבל רואים את מה שאנחנו מציירות. כן, בערך. הנה העכבר. זהו, עדיף כאן להיות, כי אז ממש רואים את העכבר. את רואה?